לפני שנראה לכם טבלה מעניינת, שנת גאולה, תשע"ו, גימטריה מעניינת שמביא מצד החשמל על הפסוק בישעיהו ס"ג ד' שאומר כי יום נקם בליבי ושנת גאולה הבאה. אם כן, הגימטריה, כפי שהוא מחשב, כפי שתבדקו ותראו, מגיעה ל 1134, שזה בדיוק הגימטריה של משיח תשע"ו. כן, תופעה מעניינת. אם כן, כי יום נקם בליבי ושנת גאולה הבאה, מה שנת גאולה? כן, זו הטבלה שמצאנו, חיפשנו שנת גאולה. אם כן, מה שמופיע פה, רואים פה את שנת גאולה באדום, שנת גאולה, ומעניין, כן, תשע"ו שמופיע פה, יחד עם זה משה ואליהו שתמיד רואים אותם קשורים אחד בשני, וכפי שתמיד אנחנו רואים שהדבר תלוי בתשובה, הנה מופיע פה תשובה, והיא היסוד לביאת המשיח. אין ישראל נגלים אלא בתשובה, כמו ביאת משיח שלה בתשובה, וכפי שראינו בטבלה אחרת על החשיבות של תשובה בשנה הזאת, תשע"ו, אם ברצון, אם חס ושלום, על זה גזרות קשות על ישראל. כן, הכל תלוי בשמירת התורה. מעניין שהפסוקים שמופיעים פה זה באמת קשור לשנת השביעית, שנת שבתון, ילעץ ומוצאי שביעית כידוע. יבוא הזמן שיגלנו דודו ובן דודו, יגלנו שלפי מפרשים, כמו בלטורים, מזרחיים, ועוד וכתוב דודו בלי וב זה דוד או בן דוד. וניתן השם באמת נעשה תשובה כראוי, ונזכה לגאולה במהרה בימינו כבר בשנה הזאת. אמן.